החלום, הרצון להיות חקלאי תמיד היה. זה אף פעם לא יתאפשר. כל אחד שאתה רואה פה באזור, זה החלטה שהיא זוגית. תמיד קשה לקחת משפחה עם שלושה ילדים, לארוז אותם ולהתחיל את הדברים מחדש. באיזשהו שלב אמרתי לאשתי, תקשיבי, יש לנו משפחה, הכל מסודר, יש לנו כל מה שאנחנו צריכים, אבל בפנים, וואלה, אני רוצה להיות מושב, אני רוצה להיות חקלאי. הגעתי לפה, ראיתי שיש פה חקלאות, שהיא קרובה מאוד לתעשייה. אחרי הביקור הראשון, אמרתי ליעל, זהו, זה המקום. לא באתי בשביל לעשות חקלאות, באתי בשביל לעשות חינוך. וכשמגיעים לפה, גם אני שהגעתי למשהו אחר, פתאום אתה נדבק במעין משהו כזה שיש פה בתוך האוויר. מעין אווירה חקלאית כזאת. הרגשתי שאני עומד על צוק, ולמטה החקלאות, או לקפוץ או לא לקפוץ. קראתי לאבא שלי ואמא שלי, אמרתי להם, יש לי שני דברים לספר לכם. אחד, אנחנו בהיריון, ושתיים, אני מתחיל חקלאות. אתה מגיע ואתה אומר לעצמך, וואלה, איך אני מתחיל את הדבר הזה? לא היית חקלאי אף פעם, לא היית מושבניק, לא נתקלת בכל הדברים האלה. אתה צריך את העזרה. ואז אני מתחיל לפגוש את המו"פ. מטרת המו"פ, להפוך את המדבר הזה למדבר פורח עם חקלאות מתקדמת. למצוא גידולים חדשים, להביא רעיונות חדשים, לבדוק את היישום שלהם פה בשטח, ולאחר מכן להעביר אותם לחקלאים. באותו שלב גם ישבתי עם שבתאי, כמובן. שבתאי זה המדריך שלנו מטעם המו"פ. שבתאי הוא מבחינתנו האורים והתומים של החקלאות ברמת נגב. שבתאי אומר צריך ככה, שמים ככה. שבתאי אומר צריך בקרקע ככה, מודדים ככה. מדריך חקלאי, בעצם התפקיד שלו הוא להעביר ידע וגם ליצור ידע. כשאתה מנחיל לחקלאי צעיר את היסודות, זה משרת אותם לכל התקופה שהם יהיו לאחר מכן חקלאים. וההצלחה שלו זה כמובן הצלחה שלי, כישלון שלו זה גם כישלון שלי. הוא מתחיל להוציא פה את השורשים החדשים, הוא כבר יצא. הוא מוציא, אבל מאוד לאט. כן. כן. עכשיו, יש פה עוד עניין שהקרקע שלך היא אוחזת מים בכמויות מאוד גדולות. קח דלי, תמלא אותו עם חול, תביא אלינו את הדלי לצחנה, ואנחנו נייבש לך אותו בתנור. ואז אנחנו נראה בעצם כמה מים המערכת הזו יכולה להחזיק. ירון הוא חקלאי חדש, נקלט. הקים עסק חקלאי מ-א', הוא כבר בנה עכשיו עוד מבנה. בנית חממה, ירון. מדהים. נכון זה לגו. כשחקלאי נקלט, מצמידים לו חונך מטעם היישוב, שיש לו כתובת מיידית, שתנחה אותו בכל הדברים היומיומיים. אני כבר אומר שבועיים שסיימתי את החממה. הנה, סיימתי. כשאתה תהיה שתול, אז אפשר להגיד שסיימת. 140 אלף חוטים, אני הולך לקשור. שתלתי. יום אחרי זה פתחתי את הדלת. לפני, הדלת היא כפולה. בדלת הראשונה אני רק אומר שאני לא אראה את השתילות ככה. שוברים. התפללתי שאני לא אראה. פתח את הדלת, ראיתי את העמודים. השנה אמרתי, אוקיי, זה עובד. הלאה. מה הלאה? תפקיד החונך הוא בעצם להתיר פלונטרים, בעצם להיות היד המכוונת. כמובן שבסופו של דבר החניך צריך לקבל את ההחלטות. יכולת לרדת להוריד ראשים עכשיו. קשה, קשה להוריד ראשים. אני יודע, זו פעולה, זה כמו לעשות לעצמך ברית מילה. כן. שבוע הבא אולי. אבל זה לא אני אמרתי לך, אתה זוכר, את העניין של הורדת את ראשים, אני לא אומר לך מתי. זו החלטה מאוד אישית. ברגע שאתה חותך את הראש, זה אומר שנגזר על החממה עוד חודשיים לסיים את התפקידה. בשנה שעברה, היה לי קושי גדול להוריד את הראשים. בשלב מסוים צריך להיפרד מהגידול. זה החלק הכי קשה okay. בגידול עצמו, אה? כן. להוריד את הראשים. בהתחלה, אתה כל הלב מסתכל עליו, אתה עובר אחד-אחד. ראית בעיה, עכשיו אם זה רק אצלך, זה אומר שעשית משהו לא בסדר. אני לא יודע מה עשיתי לא בסדר. שנה אני למדתי שמה שיש אצלי, יש אצל כולם. ומה שיש אצל כולם, יש אצלי.
נתקל בכל הזמן בשאלה הזאת, רגע, למה אתם עוזרים אחד לשני בכלל? אתם יורים לעצמכם ברגל. אם אני אחיה פה לבד, אני יכול שיהיה לי כסף כמו חול, אבל לא יהיה לי שכן. לילדים שלי לא יהיה חברה, היישוב לא יתפתח. מי שהוא חקלאי והוא חקלאי טוב, הוא ימצא את דרכו. אנשים ימשיכו לאכול ירקות, ואנחנו כולנו נמצא את הפרנסה שלנו. שאני הכי נהנה, שאני הולך לישון, ואני יודע שאף אחד לא מקפיץ אותי. כן, יפה, אני בשנה הראשונה לא ישנתי. הייתי רץ לאקסלים. השתילה זה השלב שבו אתה בעצם אומר, וואנה, שמתי פה ים של כסף עכשיו, עכשיו רק צריך לקוות שהכל יהיה בסדר. אתה חייב להיות טוב ומצטיין כדי בעצם לשרוד בכל מה שקורה היום בתחום הכלכלי. תסתכל, זה מהראשון לחמישי עד סוף מאי. מה שאתה רואה כאן, אתה רואה 9 מילימטר ו8.5. צריך להיות מדויק, כי זה עסק כלכלי לכל דבר. זאתי העגבניה הכי זקנה על האשכול. ואלה הן הרבה יותר צעירות כבר. עכשיו, אנחנו תמיד נמצאים בדילמה מה לקטוף, לחכות לעוד עגבניות שיעדימו, לבין עגבניות שיש סכנה שמתפוצצו. מה יהיה מזג האוויר, המליחות אצלי בקרקע, כמה אני משקה. כל הזמן אנחנו מתעסקים בהחלטות קטנות שבעצם משפיעות על היעילות שלנו. שבתאי מלווה את החקלאים בגידול שלהם, והוא מלווה אותי כאן בניסיונות. הוא קובע מה יהיו הניסיונות לפי מה שהוא רואה שצריך אצל החקלאים. כל מה שהחקלאים עושים, בעצם אנחנו גם עושים, בשביל להיות הגיבוי שלהם. המו"פ בעצם התפקיד שלו זה למצוא עבורנו את היתרונות הבאים. המטרה היא כל הזמן לקדם אותם ולהיות בשבילם מקור של ידע. מאתרים בעיה פה. מנסים לשפר נושא, אנחנו מטפלים בו ומשתדלים להעביר אותו כמה שיותר מהר לחקלאים. פה 700 מטר מתחת לרגליים שלנו יש אקוויפר של מים מליחים. אנחנו פיתחנו טכנולוגיות ושיטות איך לנצל אותם, ואנחנו גם מטפילים אותם, ככה שלחקלאים באזור יש גם מים מתוקים וגם מים מליחים. אנחנו בעצם השכלנו לקחת משהו שבספרות ובכלל בעולם נחשב לבעיה, אנחנו רתמנו אותו אלינו, וזה שם את הבסיס לחקלאות כאן באזור. בעולם רק עכשיו מתחילים להבין בעצם שלא כדאי לעשות חקלאות על מים שראויים לשתייה. למו"פ רמת הנגב מגיעים מכל העולם ללמוד ולראות את הפלא הזה של חקלאות מדברית. פה, במקום הזה, על האדמה הזאת, מתפתח החזון, הידע והתשובה למשבר המזון העולמי. עד שהצמח גודל ומתחיל לתת את הפירות, זה הקטע הכי מפחיד. פתאום יכול להיות פה וירוסים ומשיגנס. הלו! הילדים שלי ללא ספק מחוברים למשק הזה, מאוד אוהבים את המשק הזה. ויש פה חיבור שהוא מאוד הדוק בין מה שקורה במשק לבין המשפחה. פעם הראשונה שהוצאתי עגבניה, קטיף הראשון, כולה שני משטחים, עגבניות מחורבנות, כי הקטיף הראשון הוא תמיד מחורבן, אין חנתות, עגבניה פה, עגבניה פה, עגבניה פה, אתה מוציא את זה לשוק. ואיזה אושר היה לי, חבל על הזמן, באותו יום ישבתי בבית ככה, היה אוויר נעים, שתיתי ביר, אמרתי, אני לא מאמין. לקום בבוקר, להרגיש את המזג אוויר השונה, את הלחות השונה, את ההתנהגות של הצמח, את הפעילות של הדבורים. זה כיף לגדל מהאדמה, להוציא תוצרת, להוציא אוכל מהאדמה. ותחבר את זה עכשיו לכל ההוויה ולכל האורח חיים. מה בן אדם צריך יותר? בן אדם לא צריך הרבה יותר מזה. כשאני מסתובב בחממות ובשטחים ואני רואה את החקלאות מתקדמת שם ופורחת, זה מה שעושה לי טוב. כפי שאמר בן גוריון, בנגב ייבחן העם בישראל, זה מה שעומד כנגד עיניי. אתה לוקח מישהו, לא יודע כלום, שם אותו על קרקע מאוד אכזרית ומאוד דלה,
ואתה מצליח להוציא מזה משהו אחר. זה הסיפוק. זו החקלאות. זה לא סתם טיפוסים. זה אנשים שהולכים עד הקצה תמיד. ויש להם את האופי ואת היכולת ואת הלב החזק לדברים האלה.